חכה, תפיל עכשיו. לא, אל תפיל עכשיו, אל תפיל, אני גרוע עכשיו. הפעלתי. אתה תמיד גרוע, זה לא ישנה כלום. שיט אולי! אליי הראל, אני תקוע, אני עומד למות. אני נופל! נו מהר! יאללה. למעלה! טפס למעלה! עשיתי סלטה! זה עושה סחרחורת. הצלחתי לברוח! רגע! אני הורג אותו, אני הורג את הציון הזה, הרגתי אותו. ההגדרות שלי עדיין לא עובדות. אני רוצה לבטל את הסחרחורת הזה. סלטה עושה סחרחורת. פעם זה היה הרבה יותר טוב. טוב, שי, אור. איפה שי? אני פה! פעם. אוקיי, עצור, איפה שאתה? שי, תראה. אם אתה תראה, אוקיי? אם מישהו תופס אותך, יש לך את הזה, תיגע לו ככה לעין, אוקיי? אבל אין לי! באחד הידיים יהיה לך חצי, כאילו חצי מהחרב שתיגע לו לעין, אוקיי? אין לי כלום! הוא לא יודע. אוקיי, אז תראה, אז תעלה למעלה. הרב... נו. הרב שואב חמין, שכחתי איך קוראים לו. הרב אלעד, כן, נכון. הרב אלעד, כן. הרב אמינדב והרב אלעד... תעלה למעלה. הרב אלעד, הבן של הרב אלעד ושל אמינדב ספורטאי. מתתי. שי, תעלה למעלה. אני לא יכול! זה קשה לי עכשיו! אז תתאבד, אוקיי? לא בא לי, זה מפחיד! לא, שי, תעלה למעלה חזרה. תכוון לאזור הזה. אביחי תפס אותי! נגיע! נו מהר! אביחי זה הכי מעצבנים, לא יודעים לחכות. שיט, תפס אותי גם! אני מת. איך הצלחת? שי, עזרה! שי! אין לי להבים! גם אם היה לך... איך אתה מסתמך אליי? כן, נכון אריאל. איפה אתה? אני הולך עם קומבו. אני הולך לקרוא בסדר, שם אותי. מי שלכם קודם? לא, שיט, לא... שלי. אני עצבני, הבן של הרב אלרועי ושל אביחי. הרב אלרועי. אני כמו ממה שאני חושב שאני... 12, כמה אתה? 12. 17. אוקיי, תראה, רגע, שי, תראה. הבן של הרב אלעד ושל הרב אלרועי. הבן של הרב אלעד